טוב לכולם. אני משדר אליכם מחנה הפליטים אלמוג, קיבוץ אלמוג היקר, שמארח אותנו תושבי העוטף. הפליטים מהעוטף, אנחנו נמצאים במציאות קשה מאוד, מבחינה חומרית, מבחינה גופנית. יש פה אנשים, יש פה אדם שאח שלו בעזה, יש פה אדם שאימא שלו נחטפה לעזה, על הגדר ירוע למזכר עם הסוקק רב, עם פציעה קשה, אבל זכלה שלושה פרדסים, לחיה בסורוקה ברוך השם. יש פה אדם שאבא שלו נהרג, הוא יושב שבעה, אין לו איפה לשבת שבעה, יושב פה שבעה איתנו. יש פה אדם, עוד אדם שאח שלו נהרג, מציאות קשה מאוד, חומרית, גם מבחינת התנאים, אתה לא בבית שלך, אין מסגרות, הילדים עליך, אין כבר בגדים, זה חולצה שמישהו הביא לי, וקשה מאוד. עם ישראל עוזר ברוך השם, אבל, למה אני מספר לכם את זה? אבל הרוח, הרוח, איזה רוח, עם של עריות, עם של לביאות, כולם פה גיבורים, איזה שבס, איזה קדושה, איזה שירים היה לנו. באמצע הרוחה, כל הגברים קמו, התחילו לשאוג, אתה בחרתנו מכל העמים. איזה בחירה, איזה עם של צלם אלוקים, עם שלא מסוגל לרצוח תינוקות, לא מסוגל לעשות מה שאוהבים שלו עושים, וזה מסבך אותו דרך אגב, הוא צריך ללמוד, ללפוש את הידיים של עשיו, ולהתאכזר על אכזרים, אבל איזה עם, איזה בחירה, איזה מוסריות, איזה מוסר יהודי, אשרינו, איזה קדושה, איזה תנאים. אשתי הצדיקת אמרה לי, וכולם אומרים את זה, תנאים מאוד קשים, מבחינה פיזית, אבל הרוח ברוח, אפילו עוד שנה נשאר ככה, העיקר שיכבשו את עזה, שנוריש את הארץ, נחזור לגוש קטיף, זה הנחמה היחידה, פחות מזה אין נחמה. ואני רוצה להעביר לכם את הרוח הזאת, גם של הפליטים, מי שלא שם את הרוח, הרוחניות הגדולה שאומרת, קשה לנו, לא פשוט לנו, הילדים בלי מסגרות, אנחנו שבועיים על מזוודות, יצאנו בכלל תחת אש, ומי לקח משהו בכלל, אנחנו שורדים ממה שיש. אבל שמחים שאנחנו שייכים לעם קדוש, כי עם קדוש אתה, להשם אלוקיך, אנחנו רוצים להכריע את האויב, גם במחיר שנשאר פה ונהיה על מזוודות שנה שלמה. זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, שהיא מאוד מאוד חשובה. צריך לדעת שהאירוע הזה גדול מאיתנו. תחשבו שיש לכם אח או אחות קטנה, בת שלוש, ויש לה בובה, ואתם מטיילים איתה בירושלים, והבובה נופלת לפסי רכבת, לרכבת הקלה, והיא קופצת לפסים כדי להביא את הבובה, פתאום אתם רואים את הרכבת מגיעה, וחס ושלום הולכת לדרוס אותה. אין לכם זמן לקרוא לה בשם, אין לכם זמן לעשות משהו, אתם מושכים אותה ישר מהשיער כדי להציל אותה, וברגע שאתם מושכים אותה מהשיער, אני רוצה לעשות פריז על השנייה הזאת. מה היא חושבת עליכם? איזה החרשה, משוגע, עושה לי בושות, לא אכפת לו מהבובה שלי, למה הוא עושה לי את זה, זה אכזריות גדולה וכו'. מה אתם חושבים על הסיטואציה? זה מעשה מוסרי, אני מציל אותה, זה תודה לי על זה, זה טוב גמור, הצלת חיים. זה פער גמור בין מה שהיא חושבת שזה אכזריות גדולה. מה שאתה אומר שזה טוב גדול. מה ההבדל ביניכם? מילה אחת. נתונים. חסר לנתונים שלך יש אותם. אתה יודע שמתקרבת רכבת, ומה החשיבות של הגוף שלה מול הבובה, ומה הרכבת תעשה לגוף שלה. המון נתונים שהיא לא יודעת אותם. עכשיו שימו לב, זה הבדל בין בת שלוש למישהו בן שלושים, ששניהם נבראים. אנחנו, הפער שלנו לבורא, האין סוף מנהיג אותנו. מאוד עמקו מחשבותיך השם, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, ולא דרך חי דרככם, כי גבו שמיים מארץ, כן, גבו מחשבותיי מחשבותיכם, ודרך חי מדרככם, אמר השם. אנחנו, המחשבות של השם שלו, הרבה נתונים על גאולת ישראל, על הקומה הבאה, על גלגולי נשמות, על סדרי נשמות, על התקפות של האויבים שאנחנו לא יודעים אותם. וצריך להחזיק את זה תמיד, מאוד עמקו מחשבותיך השם, שאנחנו רואים כרע גמור וזה רע, שהוא מושך לילדה בשיער, זה כואב לה וזה רע, אני לא אומר שאין רע, זה רע. אבל הוא מציל אותנו מרע יותר גדול, הוא יוביל לטוב יותר גדול, ואנחנו באמונה הולכים עם השם. אפשר לראות פה בתוך הדין הזה, קצת, אני חושב בכל איתכם, קצת איזה חסד, מרדכי קדר, מזרחן גדול, שמעת רעיונות בערבית עם מפקד חמאס שאומר שההתקפה הזאת הייתה אמורה להיות בארבע חזיתות של ערבי ישראל המקומיים, של איראן, של חיזבאללה ושל החמאס. אבל החמאס יש לו תאוות רצח, יימח שמו וזכרו, הוא ראה את המסיבה, הוא ראה 4,000 יהודים, הוא לא יכל לעמוד בזה, והוא פרץ לישראל לפני הזמן. והוא הרס הכל, והוא אומר, פקד חמאס בערבית אומר, אנחנו עצבניים וכואבים על איראן, שהיא עצבנית עלינו, שפתחנו במתקפה לפני הזמן, אנחנו מבקשים ממנה להצטרף, לכן החיזבאללה לא מצטרף, והאיראן לא מצטרפת. וערביי ישראל עוד מגמגמים, כי זה גם הג'יהאד האיסלאמי, כי החמאס עשה טעות, הוא לא יכל, תראו איזה תאוות רצח, הוא לא יכל, הוא לא עמד בזה. זה נקודת חסד אחד, שזה לא בא מארבע חזיתות, כי היינו מסיים, 7,000 הרוגים, או מי יודע איפה היינו היום. שזה בא לפני הזמן בקטן, ומדינת ישראל הבינה את האירוע, ואולי תגיב בצורה הרבה הרבה יותר טובה. שתיים, היינו פסע ממלחמת אחים. תזכרו את זה.
בבית ראשון, נפרדנו לממלכת ישראל וממלכת יהודה, שעד החורבן זה לא, לא הצלחנו לאחור את הקרע הזה. יכול להיות שהיינו פסע, מלחמת אחים, שמי ידע אם לא יכלנו לחזור אחר, אתה תשבור אנחנו פתאום עשינו ניתוח חירום להצלת האומה, והזרים לנו כוחות של אחדות, כוחות של חסד, כוחות של אהבה, של אחים אנחנו. תבינו, יש פה משהו מטורף, יש פה אנשים שרצו לפרק את צה"ל, לפרק את המדינה, ויש פה גם מצד שני, גם מצד שומרי התורה, שאמרו, בסדר, מדינה, מה זה מדינה? היינו 2,000 שנה בלי מדינה, וכולי. הקדוש ברוך הוא הראה לנו בעוטף עזה, מה זה 6 שעות בלי מדינה. 6 שעות בלי צה"ל, 6 שעות בלי כוחות של חירום, 6 שעות בלי מסכרים, 6 שעות שלא מגיעים אליך. 6 שעות, תחוו 6 שעות של גלות, רק 6 שעות של גלות. פתאום אתה אומר, וואו, מה זה גלות? הרי מה שקרה לנו בעוטף עזה בשש שעות האלה, קרה לנו לאורך 2,000 שנה, ואף אחד לא בא להציל אותך, ואף אחד לא נקם, ואף אחד לא השיג את הרוצחים, וכלום. פוגרום באומל, כל מיני פוגרומים, אלפי אנשים נרצחו במכות מהדר, וזה המשיכו הלאה. אף אחד לא שאל את זה, לא היה ועדת חקירה, לא נקמו, לא כלום. 6 שעות בלי מדינה, תכירו את המדינה שלכם, תעריכו אותה, תכירו את זה שאתם אחים, תכירו את הביחד, תכירו את האחדות. זה נקודה אחת, תראו את החסד שהקדוש ברוך הוא אומר, אתם רוצים להרוס את המדינה? אתם לא מעריכים מספיק את המדינה, קחו 6 שעות בלי מדינה. שיש פה איזו קריסה של מערכת אחת של צה"ל, של... תראו מה זה, חס ושלום, איפה היינו, 2,000 שנה לגלות, צריך להגיד תודה על הדבר הזה. 2, הרמח"ל אומר בדעת תבונות משהו מבהיל. הוא אומר משהו חשוב מאוד. הוא אומר, ברגע שאדם, נגיד, רואה אישה בהיריון, חודש 9, מקיאה, קשה לה ללכת, בצירים, כאבי תופת, אתה אומר בחיצוניות, יש פה רע גמור, אבל בפנימיות, בפנימיות מתגלה, מצומח חיים חדשים, ואתה לא רואה אותם. התקופה שרואים רק את החיצוניות, התקופה רק שרואים רק את החיצוניות, עד שמתגלה הפנימיות של התהליך, היא נקראת תקופת הסתר פנים. למה? כי הפנים של התהליך מוסתר. אתה רואה את החיצוניות, אתה רואה רע, אתה רואה צעירים, אתה רואה הקאות, אתה רואה קשה לה ללכת, אתה אומר לאן זה ילך, מה יצא מזה טוב. ולכן אומר הרמח"ל, אמונה להחזיק ראש, גם כשאתה רואה את החיצוניות, את החצי, חיצוניות משל חצי, חצי מהתהליך, להחזיק ראש שיש פה טוב גדול שהולך וצומח. וככל, אומר הרמח"ל, ככל שהטוב יותר גדול, גם בחיצוניות יתגלה רע יותר גדול. עכשיו, אישה שהיא צריכה להוציא את הקומה הבאה, להוליד את הקומת חיים החדשה, קשה לה לעשות את זה. זה תהליך לא פשוט. העובר הוא גדול, הוא צריך לעבור במקום קטן, וזה קשה לה לגדול, קשה לנו גם לגדול. אז מה הקדוש ברוך הוא עוזר לה? איך הוא עושה את זה? הוא שולח לה צירים. הצירים זה כאבי תופת שגורמים לה כאבים גדולים, עד שהיא אומרת, אין לי כוח לסבול את הכאבים האלה, עדיף לי כבר להוציא את התינוק. איך קוראים לצירים בלשון נקבה? צרות. הצרות והאיסורים הם אותו דבר בדיוק לעם ישראל. עם ישראל צריך לעלות לקומה הבאה, וקשה לו לעלות, קשה לו לעשות את זה, קשה לנו להתקדם מעצמנו. הקדוש ברוך הוא שולח לנו צרות, לא כדי להתעלל בנו, לא כדי להכאיב לנו, אלא כדי להגיד לנו, רבותיי, תגדלו. אתם צריכים לעלות לקומה הבאה שלכם, וצריך לזכור את זה. כל מה שאנחנו רואים בחיצוניות זה חצי, זה בפנימיות קורה תהליך גדול, אנחנו מחכים ומצפים לראות איזה טוב גדול יצמח מזה. וכבר אנחנו רואים ניצנים של הדבר הזה, שהרבה מעם ישראל התעורר, מקבל התחזקויות וקבלות רוחניות, ומבין שצריך מוסר יהודי, והרבה דברים מתבררים לטובה, ועוד יצמחו מזה לטובה גדולה. משהו אחרון על פרשת נוח, קראנו עכשיו על נוח, חז"ל אומרים, נוח, כשמו כן הוא, הוא היה אדיש, הקדוש ברוך הוא אומר לו, העולם מצוי במצב לא טוב, תחזיר אותו בתשובה, אם לא אני מביא מבול, ונוח בונה תיבה, מתקן רק את עצמו, ולכן חז"ל אומרים, המבול נקרא על שמו, מי נוח. האריז"ל כותב שנוח התגלגל במשה רבנו, ומשה רבנו הוא בדיוק הפוך, הוא מתקן את נוח. כל פעם הוא רואה שני אנשים עיוורים, רבים, הוא מתערב לטובת המוכה. הוא רואה איש מצרי, מכה איש עיוורים, מתערב. הוא הולך למדיין, כבר שילם מחיר כבד. הולך למדיין, מתערב לטובת הבנות של יתרו. ואחר כך גם הקדוש ברוך הוא רוצה להשמיד את עם ישראל. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, מכני נא מספרך אשר כתב. אם אתה רוצה לגעת בעם ישראל, אני תמחה אותי בשבילם. אומר האריז"ל ברגע שהוא אמר מכני, מכני אותיות מנוח, הוא תיקן את הגישות של נוח, שהוא כל הזמן יוצא מעצמו לטובת האחר. וזה המסר המרכזי בתקופה שאנחנו בתקופה קשה שלא נגמר, אנחנו בתוך מערכה גשמית ורוחנית. אל תהיו אדישים. כל מקום, סטטוסים, סרטונים, תדברו, תיצאו, תעשו חסד, תבואו, תתקנו, אל תהיו אדישים, תעזרו. אנחנו בתוך דבר גדול שיכול בגשמיות, בפיזיות, בלחימה, בלחימה רוחנית, בתודעה. לדבר עם אנשים על מוסר יהודי, על אחדות, על שלום, על לצמוח לקומה הבאה, ובעזרת השם נגיע למקום הרבה הרבה יותר טוב בזכותכם. לא להישאר אדישים, כל אחד יעזור במה שהוא יכול לעזור.
ונזכה לגאולה שלמה, לירושת הארץ, למיגור כל הרשע בימינו, עין בעין נראה בשוב השם ציון ברחמים, אמן ואמן.